שלום. נגנב לאופנוע, אופניים. כלפני 3 חודשים, וזה נמצא על ידי היבואן. זכות מספר שלדה וכל זה. מספר שלדה, והכל זה אופניים ששייכים לי, ואני מאוד מודה היבואן הזה. רבותיי, מה שאתם רואים לפניכם, אתם רואים אופניים שנגנבו לקליינט הזה. הוא רכש אופניים אחרות פה, תכף אחרי הגניבה, ואנחנו רשמנו את מספר השלדה ברשימה של הגניבה שלנו. מי שעזר לנו, הודיעו למשטרה, מי שעזר לנו בתפיסה של האופניים האלה זה עודד מסקוטר סנטר, שהיה ישר והודיע לי איך שקיבל את האופניים אליו לתיקון. באו לשים, ביקש ממנו הקליינט, לשים מנעול והזעקה. מה שיש לנו, שהוא ראה שזה לא אורגינל, הוא התקשר אליי שהוא יודע שאני יבואן של אלה, ואמר לי בוא תזהה את האופניים. ואכן הלכתי אליו וזיהיתי את האופניים, תכף הבנתי שזה האופניים של מר ששון פה לידי, ומאוד דאגתי לכך, ודאגנו להביא את האופניים לפה בחזרה. הודענו לקליינט שלו שהאופניים האלה גנובות ועדיף לו להתפטר מהם. האופניים מכרו לו במחיר מצחיק ולכן שילמנו לו לפחות ההוצאות של הבן אדם שקנה אותם בתמימות. אבל לפחות מר ששון הרוויח אופניים בחזרה והוא משתמש בהם עכשיו בילד שלו. האופניים באו עם נזק קטן, שבירה במנעול שאפשר לתקן את זה בסכום אפסי. בכל אופן, זה המדיניות של אי-ריידר. אנחנו לא מוכרים חלקים בגלל הסיבה הזאת שיש הרבה גנובים, ואז האנשים שגנבו כלים באים ומבקשים חלקים בשביל הכלים הגנובים. זו אחת הסיבות שאנחנו לא מוכרים חלקים לכל מבקש. ואנחנו נמשיך לדאוג לכל הקליינטים שלנו. יש לנו רשימה עדכנית של כל מספר שלדה שנמכר אצלנו, שאם קרה משהו חס וחלילה מודיעים לנו, ואז אנחנו מוסיפים את זה לרשימה של הגנובים, ואז אפשר לזהות במקרה וזה בא אלינו או לאיזה מישהו אחר שישר מספיק להודיע לנו שזה נמצא אצלו. ויש כאלה אנשים, היום עודד הוא הכוכב של המקום הזה. אני מפרגן לו 100%. ותודה.